אם אתם רוצים להגדיל את הסכום שאתם מושכים כל חודש הביתה, השיעור הזה הוא בשבילכם. כי היום אני הולך להסביר מה ההבדל בין לרצות להגדיל את ההכנסות שלכם לבין לדרוש להגדיל את ההכנסות שלכם. ונתחיל בהסבר מאוד מאוד פשוט. בשבת האחרונה הבת שלי ניה רצתה שאני אלך לטיול, וניה מה שנקרא לא יודעת לקבל לא. יש גיל כזה שאנחנו לומדים שכמה שאנחנו מתאמצים יותר בסוף אנחנו מקבלים את מה שאנחנו רוצים, ואף על פי שאמרנו לה ניה חמסין חם בחוץ כרגע זה לא הזמן, ואת אבא אני רוצה עכשיו לרדת לטיול, אז אמרתי לה חמודה אנחנו נרד לטיול בואי נחכה שטיפה ירד החום. ניה הלכה והתלבשה, אומרת אבא אני כבר לבושה בוא נרד עכשיו. אמרתי ניה זה עדיין לא הזמן, ניה נעלה נעליים וחזרה, אני אומר לה ניה מאמי חם אנחנו נהיה מים, זה פשוט לא מתאים כרגע. אני הלכה וחזרה עם הבקבוק שלה מלא במים, הבקבוק שהיא לוקחת לגן, אומרת אבא לקחתי כי מים, אם יהיה חם אז לקחתי מים ונשתה. כמובן אחר כך זה היה חם, אני אלך בצל, ומה אתם חושבים קרה בסוף? כמובן שהלכנו לטיול, כי ניה פשוט לא הפסיקה לדרוש ולא הסתפקה בזה שאני אומר לה לא. אם נסתכל על זה ברמה של הכנסות, סביר להניח שגובה ההכנסה שאתם מושכים בסוף הביתה, אני לא מדבר על ההכנסה של העסק, גובה ההכנסה שאתם מושכים בסוף הביתה היא די אותה הכנסה כבר הרבה מאוד זמן, והבעיה היא בכם, בדרישה שלכם לייצר הכנסות. אם תחשבו כשאתם הייתם רווקים היה לכם סכום שזה מה שהייתם מושכים, אבל מהרגע שהתחתנתם והייתם צריכים נגיד להגדיל את מה שאתם מושכים, פתאום זה גדל. איך זה קרה פתאום? ככה קרה גם עם הילד הראשון ועם הילד השני ועם הילד השלישי. אני היום עם 5 ילדים, אני יכול להגיד לכם זה קרה כל פעם. ולמה זה קורה? זה קורה בגלל הדרישה שלנו להגדלת ההכנסות ולא בגלל שום דבר אחר. הרעיון לשיעור של היום מגיע כי פגשתי ביום שישי בחור מאוד נחמד שהוא תקוע על הכנסה שלו כבר המון זמן, הוא בן 54 והוא עושה הכנסה מאוד נמוכה, הוא מושך הביתה, הוא בעצם אפילו המחזור שלו הוא משהו כמו 12,000 שקלים, מן הסתם נשאר לו עוד פחות מזה, יש לו מעט מאוד הוצאות, אבל אנחנו עצמאים, אז כולם שותפים, אתם יודעים איך זה מס הכנסה, ביטוח לאומי, בקיצור לא נשאר לו הרבה. וכשחקרתי להבין מה קורה ומה מעכב אותו, הבנתי שמה שמעכב אותו זה לא הקמפיין בפייסבוק, זה לא הלידים ואפילו לא יכולת המחירה שלו שדורשת שיפור. מה שבאמת מעכב אותו זה שאין לו דרישה לייצור יותר הכנסה. הוא למד לחיות בסכום הזה. הוא לא בא והוא אומר, אני רוצה לעשות 50,000 שקל בחודש. וכל מה שעשיתי, זה פשוט שיניתי לו את המכניזם, במקום בוא נגדיל את העסק, תגיד, יש לי שאלה אליך. אתה בן 54, מתי תרצה לצאת לפנסיה? חישבת כמה פנסיה תהיה לך? האם היום אתה עושה מספיק כסף כדי שיהיה לך פנסיה? האם יש לך בית? האם לילד שלך דאגת שיהיה בית, זה משהו מהמטרות שלך, זה חשוב? כמה כסף אתה צריך לחסוך כדי שזה יקרה? וכל מה שעשיתי זה פשוט גרמתי לו לחשוב על העתיד. אנחנו לא ממש חושבים על העתיד, שתדעו. אנחנו חושבים על העתיד כעוד שבוע, כעוד חודש, או גג עוד שנה, ורובכם לא באמת יודעים מה יישאר לכם נגיד בפנסיה, או אם תרצו לדאוג לילדים שלכם שהם בני 6 או בני 12, תרצו לדאוג להם לדירה כשהם התחתנו, וכמה כסף צריך לשים לזה בצד. אז כל מה שעשיתי זה שיניתי את הוויופוינט שלו, את נקודת המבט, למשהו הרבה יותר גדול, שהיה ממשי לו ומשהו שהוא באמת רוצה להתאמץ, ואז הוא אמר, בונה, אני חייב לעשות הרבה יותר כסף. וכשהוא הבין את זה, אז ורק אז אפשר להתחיל להכין תוכנית, כי אחרת זה לא באמת תוכנית שלו. זה סתם איזה רעיון נחמד של מספרים בדף, זה כמו העובדים שלכם, שאתם אומרים להם, יאללה, החודש נעשה 300. טוב, יצא, יצא, לא יצא, לא יצא, אחי, זה העסק שלך. אני לא הולך לשדרג את האוטו לקנות יחטה בזכות זה שנעשה 300, כנראה אני עדיין ארוויח את ה-30 שקל לשעה, ומפה אני לא באמת בא לי להתאמץ. זה כבר שיעור אחר, שאתם צריכים לשתף את העובדים במשחק הזה, אבל זה באמת שיעור אחר. חברים, בואו תגדירו לעצמכם מה אתם רוצים לעשות, ורק אז תדרשו את זה, ולדרוש זה להכין תוכנית ולהכין פעולות ולקחת עזרה ולעשות מה שצריך כדי שזה יקרה, אבל הכנסה תגדל רק כשתבוא הדרישה להכנסה, לא לפני שום דבר אחר. אם אהבתם, אתם מוזמנים לשתף את הוואטסאפ הזה ולהעביר אותו לחבר כדי שידאג לפנסיה שלו, לילדים שלו ולעתיד שלו, או למישהו שחשוב לכם. יאללה, שיהיה אחלה יום. ביי ביי.